היי גייז, מה קורה? אני לא אשקר, הסרטון היום זה פחות בשבילכם, זה יותר בשבילי, כדי שאני אמצא משהו שיעסיק אותם לשעה הקרובה. מה את רוצה לעשות היום בסרטון? לאפר אותי. היום הבנות שלי מאוד רוצות לאפר אותי, והסכמתי שהם יעשו את זה לא רק עם מברשות איפור. בעיניים עצומות. וואו, את חושבת שאת תצליחי לאפר אותי בעיניים עצומות? כן. מה צריך? עוד. בא לי לבדוק אבל איזה צבע בא לי. אוקיי. It's beautiful. מה עוד צריך לאיפור? מברשות איפור. הנה, יש. מה שמים על העיניים? איפור. אוי, הפלטה של אימא. פלטה של אימא? לא, זה אסור להראות עדיין. מה זה? יש לנו צלליות. מה עוד צריך? מה עוד שמים על העיניים? ברונזר. לא, ברונזר זה לא על העיניים. מסקרה. מסקרה. אולי צריך סומק? מה זה סומק? זה סומק. איפה שמים את זה? בלחיים! לעשות ככה. בואו לא נשבור איפור היום. טוב, אני אחסה לך את העיניים. את רואה משהו? הנה. לא רואה כלום. אוקיי. אני אביא לך את הכוס של המברשות, תבחרי מברשת שאת רוצה. No picking, אריה! איך קוראים לזה דווקא? זאת ה-BBB. מה את רוצה לעשות עם המברשת הזו? לעשות לך את הלחיים. אוקיי. מה זה? מתחילים עם לחיים. לא בא לך יותר? חבל, כי אפילו לא נגעת בחומר. נגעתי כאן? כן! אבל תקשיבו, אסור להציץ עד שלא סיימתם לגמרי. למה לגמרי? קשה. לא, נו ברור, זה צריך להיות קשה, זה כל המטרה. לא כזה, אחרי שעושים כל דבר מציצים, לא? לא, מציצים בסוף, ובבקשה לא להרוס לי את המברשות. בואי נעשה עיניים, טוב? אוקיי. יאללה. אני רוצה. תבחרי מברשת. אני רוצה לעשות כבר אודם. בזהירות בבקשה עם הפלטה. איזה צבע לקחת? תעצמי עין. עצמתי. מדהים. איך אני עושה את זה? בואי. אז עם היד השנייה תרגישי איפה השפתיים. איפה השפתיים שלי? יופי. כל הכבוד. אז מה שהחלטנו לעשות זה ליה תאפר אותי עם עיניים עצומות. ואריה תאמר לי מה לקחת ומה לעשות. זה באמת תרגיל נהדר לשיתוף פעולה ועבודת צוות. והגיוני. הגיוני? כן. יאללה. אריה, תגידי לליה מה לקחת. מה לקחתי נראה כמיד כאן. קחי סומק, שימי בלחיים. יס. אוי, איזה נעים וכיף לי. אריה, מה את חושבת? היא שמה מספיק או שהיא צריכה עוד? היא צריכה עוד קצת. כל הכבוד, ליה. בוא נראה, תסתכלי במסך, את חושבת שהיא שמה מספיק? כן. עכשיו תשימי עוד מסתיים. היא שמה לך על האף. וואו, איזה צבע מהמם. תשימי צלליות עליהן. מה זה צלליות? צלליות זה מהפלטה. איזה צבע היא תשים, אריה? תזרי לה. תגידי לה למעלה, למטה, או שפשוט תכווני אותה עם היד. יופי, עכשיו לא להרוס לי את הפלטה, בעדינות. תשימי. בואי, קחי את המברשת הזו. ללא עיניים. זה מעולה. אריה, תגידי לה שהיא עושה עבודה מצוינת. תגידי לה. מצוינת. את מצוינת, זה מעולה. אני חושבת שאת צריכה עוד צבע. איך את נהנית? נהנית את זה טוב. כי היא מציצה. וואו, איך זה יפה. תרגישי מה... בדיוק, תרגישי איפה העין שלי. כל הכבוד, ליה. וואי, אחלה פעילות שהילדים יחושו דברים. אולי מסקרה? רוצה לשים לי מסקרה?
כן, זה קשה לעשות עם עיניים עצומות. אני אביא לך את המאסקרה. איפה שמים מאסקרה, את זוכרת? בגבות. פריסים. איפה ריסים? מה זה ריסים? Eyelashes. You have to feel my eyelashes. Where are my eyelashes? איפה, אריה? תגידי לה איפה. כאן. אלה? נכון. כל הכבוד, ליה. אוי, רק לא בשיער בראש. בואי, הצד הזה. כן. את חושבת שאת עושה עבודה טובה, ליוש? כן. אה. אוי, זה יכול להיות שיהיה יאכל את האודם. שלוש, ארבע, ו... למה יש כוס? אוי, אוי, הבגד, הבגד! למה יש שחור? למה יש שחור? שכששמת לי את המאסקרה, את פספסת טיפה את הריסים? עכשיו עם עיניים פתוחות לאפר אותי? לא, אני אנסה לתקן את זה בעיניים. יאללה, תנסי לתקן את זה בעיניים פתוחות, אריה גם תעזור לך. אריה, כזה... וואי, ליה, זה ממש יפה. נראה לי נתת לי רעיון ללוק. מהמם. בא לי קצת מאוד. נו, אבל בעדינות עם הפלטה. שמתי יותר מדי. אין דבר כזה יותר מדי, ליה. אוי, מי מתקשר אליי? חושבת שזה היה... לא, זה היה חוט. איזה חוט? קצת מצחיק, אבל זה נראה טוב ומאוד יפי. זה לא רע. לא ישקר. מה את אומרת? זה חגיגי? מתאים לקורונה? אבל אני גם בא לי להוריד קצת מהכחול, הנה וואי. וואי. הנה. ככה זה יפה. ככה זה באמת יפה, ליה. ליה הבינה שכאילו הצורה צריכה להיות מורמת של העין. מי זאת? יו, רוצה להראות להם? זה אריה. אריה, איזה מאמי. יו, סופיה ממש דומה לה פה. לחיוך. נכון, זאת החיוך. תראי איזה יפה הסומק. אולי תשארי את זה כל היום. את רוצה שנשאר עם האיפור כל היום? כן. אין בעיה. אולי אני אהיה לכמה ימים מהפרט שלך. אין בעיה, את יודעת מה? זה ממש אין בעיה. זה המזל בזה שאנחנו בהסגר. תראי, מה? אוי, סליחה. וואו, ליה. נשארו קצת שחור, אז אולי אני אשים את זה קצת עם כחול. ואולי את זה צריך להוריד, מה את אומרת? תראי, אולי את זה קצת צריך להוריד. האדום הזה? מה? האודם האדום? מה את אומרת על האודם האדום? יפה. האמת שהגוון הזה נורא יפה בשפתיים, מה זה? סנאפ דרגן של מק. זה יפה מאוד! זה באמת יפה מאוד. כן, יש לי רעיון. אבל אני... לעזוב את זה, לקחת את אל... בעדינות עם המברשת לי, עושים ככה. לבד. וואי, זה ריח טוב, יש לזה? תריחי. זה ריח של פרי! נכון? וואו, ליה, זה באמת נראה מעולה. אני חושבת שסיימנו. לא, זה צריך להוריד מהאודם. למה צריך להוריד מהאודם? טיפונת כזה כאן. קצת קאנץ. להוריד. וואלה, את... ושלא שאת מדברת. תודה. היא פרפקציוניסטית כמו אמא שלה. קאנק. נו, אז בואי לצד השני. אולי את אורית את זה. אני לא רציתי לדבר אותך. אני רציתי לדבר אותך גם. שמה אני רציתי לדבר אותך. עכשיו אני עושה. בואי נראה, מה את עושה? יש לי חור באוזן. יש לי חור באוזן? ואני שמה טיפ טיפונית. ועכשיו אני שמה קצת כזה. זה מה שנקרא בבידוד, אני מסכימה הכל, העיקר להעביר את הזמן. האמת שזה מאוד יצירתי, בנות, זה מאוד יצירתי. אמיתי, אני חושבת שזה אחלה פעילות לילדות, כי זה באמת עובד להם גם על המוטוריקה, להחזיק את המברשת, להרים, התאמת צבעים, אסתטיקה. זה לא כזה קל. ולי, אני חייבת להגיד שעמדת בזה מאוד מאוד יפה. אריה, איך היה לך כיף? כן. כן? ביי! לא, צריך עוד כמה דברים. צריך להגיד, נכון, יש עוד כמה דברים, אריה. צריך להגיד להם שאם הם אהבו את הסרטון, מה הן צריכות לעשות? לעשות גם! לעשות גם? כן. אולי נבקש מהם שיצלמו גם סרטונים כאלה שהילדים שלהם מאפרים אותם, ושישלחו לנו את הסרטונים באינסטגרם שנראה, ואנחנו להם לייק? כן.
מה זה לייק? שיהיה לכולם המשך יום נפלא, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא.